שלום כולם, כאן בועז פלר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשישי במאי 2016. כיף של יום לפנינו, יום של ירח חדש בשור. תזכרו שכל פעם שיש ירח חדש אנחנו כמו ספוג אנרגיות שנטבעות בנו מצד הסביבה ושאנו שולחים החוצה, מלוות אותנו במחזור הירחי הקרוב. אז לשים לזה לב היום. בסך הכל ירח חדש בשור שמתחיל את הבוקר עם צמידות לוונוס, כיף של זמן מבחינת אהבה, מערכות יחסים, משיכה של כסף אלינו לתוך החיים והאינטראקציה בין כל הדברים האלה. אנחנו רק צריכים לשים לב לא לבזבז יותר מדי כסף על הנאות חושיות היום, על טיפוח, על יופי, על אוכל, על שתייה, כאלה דברים. אבל בסך הכל יום של לפחות בוקר יכול להיות ממש בוקר מהנה. הוא עושה גם משושה לנפטון בצהריים, עושה אותנו קצת אוטופיים, נאיבים, מהרגיל, קצת רומנטיים. משולש ליופיטר, אנחנו אופטימיים, אנחנו חושבים שאנחנו יכולים לעשות דברים יותר גדול ממה שאנחנו חושבים. יש אפשרויות ודלתות שנפתחות בפנינו, וזה יופי, זה בסך הכל זמן שופע וזמן שמח אחרי הצהריים. מהערב, בוא נגיד זה ככה, בערב יש השפעה אחת 150 לשבתאי שאומרת לנו בערך בשעה 7 בערב, ותזכרו, כל השפעה כזאת מרגישים גם לפני וגם אחרי כמה שעות, אומרת לנו, תשימו פחות אחריות עליכם היום. דווקא הסביבה יכולה להיות פחות מבינה היום, אבל אתם לא צריכים לחכות להבנה של כולם. תעשו לעצמכם את הסדר יום ותעשו אותו ריאלי וטוב, ועם איזון נכון בין לתת לאחרים ללתת לעצמכם. יש משולש לפלוטו בלילה, בשעה 8 פחות או יותר בערב הוא מתחיל. כיף של זמן, כיף של זמן של גדילה. הירח צמוד לשמש כמובן, כי זה ירח חדש. זמן של התפתחות, זמן של שינוי עצמי. תנו לעצמכם להיות גמישים ולהשתנות בימים האלה ולהתפתח. אל תחזיקו את האני הישן שלכם איתכם על הגב כל כך חזק. תזכרו, כמו שהנחש משיל את אורו, ככה גם אתם וגם אני, בשביל לגדול, צריכים להשאיר משהו מאחור. ונוס בשור ב-150 למרס ברטרו, בעצם כל מה שקשור לאיך שאנחנו מושכים כסף וחומריות בחיים שלנו, איך שאנחנו מביאים סיפוק בחיים שלנו, וכל מה שקשור במערכות היחסים שלנו, עובר ניקוי. חלק מהדרכים, חלק מהפעולות שבהם אנחנו היינו רגילים להגיע לנושאים האלה, צריכים להיוותר מאחור. עד כאן להיום, שיהיה לנו יום מצוין, תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות. וג'ורג'ה, ביי.